עכשיו מצטרפת אלינו כאן באולפן, השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל. שלום לך גברתי. שלום. שוויון חברתי זה אומר שגם את יכולה להתייחס כמובן לשביתה הזאת של האחים והאחיות, ומדברים, אנחנו קורסים, מערכת הבריאות אני קורסת. אני יכולה להעיד על כך בזמן שסעדתי את אמי במשך שנתיים וחצי בכל המערכות של בתי החולים. הם עושים עבודת קודש, האנשים האלה. מה זה עבודת קודש? אבל אתם, הממשלה, לא מתקצבים אותם. ראשית, למה אנחנו במצב כזה? העניין זה לא של התקצוב, העניין זה פשוט כמות כוח האדם שצריך לתגבר אותה. אין ספק בכלל על מנת לתת את הכלים. אתה צריך לראות את אותן החיות עם סירות נפש שאין כמותה. כל הכל נכון, הסופרלטיבים, הכל מגיע, מה הפתרון? הם צריכים לטפל בכל כך הרבה חולים בזמן כל כך דחוס, ואין להם מספיק כוח אדם. אז מה? הפתרון להגדיל... שר הבריאות, את יודעת מי זה, ראש הממשלה. אני רוצה לומר שבהקשר הזה אין ספק שהן צודקות, וצריך להגדיל ולהרחיב את כוח האדם. אז נכשלתם? לא נכשלתם. כל 10 שנים האחרונות לא טיפלתם בזה. בוא נסתכל על התמונת מצב כהווייתה. מערכת הבריאות שלנו היא אחת ממערכות הבריאות הטובות ביותר בעולם. היא רק מתקדמת. אני אומר לך מה צריך לעשות. אבל שמעת את מה הסקיף פה יושב ואומר, צריך... הם טוענים שאנחנו הכי טובים בעולם, אבל מתקצבים אותנו כמו אפריקה. זה לא מדויק, ממש לא נכון גם. אבל לך אני אומרת, אני יודעת את זה, כי אני מטפלת בנושא הדיגיטלי של בריאות דיגיטלית. ובבריאות דיגיטלית זה יהיה פתרון מאוד גדול, בין יתר הדברים, גם לאותם עומסים שקיימים בבתי החולים. יהיה הרבה דברים שיהיה ניתן כבר לפתור אותם באונליין, ולא יהיה צורך כל הזמן לאותם תורים בהמתנות, ועוד הרבה דברים חשובים שיתנו את המענה בסופו של תהליך, גם בפתרונות של טיפול מונע, שלא יצטרכו להוביל אנשים להגיע למחלות ספציפיות, ועוד דברים טובים שיהיו בשלוש עד חמש שנים הקרובות, שישנו את מערך הבריאות לחלוטין, ותפקיד הרופא בכלל. איפה ראש הממשלה בסיפור הזה? זאת השאלה בסופו של דבר. איפה שר הבריאות? איפה סגן שר הבריאות? איפה כל הממשלה וסגן שר הבריאות ליצמן, שעשה עבודה טובה בתחילת הרפורמות שאותנו מוביל גם כן במיונים וכל שאר הדברים. נכון, אבל שר הבריאות בפועל הוא ראש הממשלה. הבעיה המרכזית בין היתר היא בפנימיות, ששם יש מחזות זוועה שצריך לתת להן את המענה. אין ספק שבסופו של דבר המאבק של האחיות צודק, ואני יפה. רק אברך על כך שזה יטופל וכמה מה שנקרא, יותר. את עומדת בדרכך המנומסת את מה שאת חושבת על הטיפול של הממשלה בסוגיה הזו. כמו שאמרתי. לא טוב, הוא לא טוב. לא אמרתי לא טוב, הוא טוב, אבל יש עוד הרבה מה לשפר. אוקיי. בוא נדבר בפוליטיקה קצת, את תומכת בנשים וזה, כבר בירכת את אילת שקד על מינויה לתפקיד יו"ר הבית היהודי או הימין החדש? האמת שלא יצא לי לדבר איתה, אז אני אברך אותה מכאן. מן הצד האחד, מן הצד השני, באמת אני אתה יודע, כל המפלגות האלה, השאלה אם הם יעברו את אחוז החסימה בסופו של דבר. עד כדי כך. עד כדי כך. אתם לא מפחדים? כן, על כן צריך להצביע רק לליכוד ומחל. זה הדבר הכי חשוב. לפני הקמפיין, אני רוצה לשאול אותך, אתם לא מפחדים מאיילת שקד? הרוח שמביאה, הפופולריות שלה? היה שיתוף פעולה מצוין בממשלה הנוכחית, בהרכב הקודם שלה, כולל איילת שקד ובנט, ועל כן אין פה חששות. החשש היחיד שאנשים לא יעברו את אחוז החסימה שוב, ויבזבזו את הקולות של הימין. ומי שמעוניין בממשלת ימין צריך להצביע על הליכוד. אבל מה אתם רוצים בליכוד? ולהצביע אתם רוצים שפרץ, הרב פרץ ואילת שקד יתאחדו, הסמוטריצ'ים וכולם ביחד, או שירוצו בנפרד? אנחנו לא מתערבים. ואיך מחלקים בימין הקיצוני את הקולות? כרגע ראש הממשלה לא מתערב בכל ההתנהלות באגף הימני, אלא אם כן אנחנו נראה ש... מה זה לא מתערב? אלא אם כן... אם הרב פרץ קרא לו בהיסטריה אליו לפני יומיים, אני יודע מה, הוא קרא לו מיד בהול לדבר איתו. בסוף הפגישה לא יצאה לפועל, אם אני זוכרת נכון, אבל מה שכן חשוב לומר, שכרגע ראש הממשלה החליט לא להתערב בכל מה שקורה במפלגות הימין, אלא אם כן הוא יראה ששוב הסוגיה הזאת לא תטופל באופן שעלול להעיב על בזבוז קולות מחפיר בשורות ה... ימין, מה שלא יוביל לממשלת ימין. אבל לך אני אומרת, אני בעד שתיים, שלוש מפלגות גדולות במקסימום, ועל כן אנשים צריכים להבין שלצערי, המפלגות הקטנות הסחטניות לא נותנות לנו לשנות את השיטה. אבל תראי, יש משהו... לפחות האנשים בבית יכולים להצביע ולשנות אותה בפועל. המפלגות הקטנות, רק למפלגות גדולות. מה שאת מדברת עכשיו זה תראי, למשל איילת שקד, הרי היא מסוכנת מבחינתכם במובן הזה שהיא גם מושכת נשים, אישה בראש מפלגה, תמיד מדברת על הצורך לשתף נשים בפוליטיקה, לשים אותן ברור. אנחנו הנה, לא, תראה, אני חושבת שזה בדיוק הפן שפוגע בכל התפיסה הפמיניסטית. לא מצביעים רק מכיוון שמדובר באישה, מצביעים לטובים ביותר או לטובות ביותר. בהחלט יכולות להיות טובות ביותר, אבל במקרה הזה ראש הממשלה נתניהו הוא המנהיג החזק, המנוסה, האיכותי ביותר, ועל כן אני באופן אישי מצביעה לראש הממשלה נתניהו וקוראת לאנשים להצביע על מנת להמשיך את התנופה בכל ההיבטים המדיני, יש סיכוי שבראש הליכוד תעמוד אישה פעם לדעתך? בהחלט שיש סיכוי, שאלה בכלל, ודאי ודאי שיש סיכוי. את כבר מסתכלת על הנקודה הזו בעתיד? אני כרגע לא מסתכלת לשום כיוון אלא לנצח את הבחירות הקרובות, זה מה שצריך לעשות.
על מנת שבאמת כל מה שהתחלנו כבר, יהיה ניתן גם לקדם ולמנף למען הציבור ואזרחי מדינת ישראל. כן, אתה יודעת, נתניהו הבטיח כל מיני הבטחות, והייתה פה הזדמנות לממש הבטחות כאלה, למשל להשאיר את החינוך. זה מטורף, היינו 65 מנדטים, אתה מעכל. מעכל, מעכל. כלומר, מהבחינה, אתה מעכל. אבל למה לא שודרג? אני עדיין לא עיכלתי את זה, שעם 65 מנדטים, אנחנו עכשיו ערב בחירות. יופי, אז ראש הממשלה הבטיח שהחינוך יישאר בליכוד, והרב רפי פרץ קיבל את החינוך, לא את, שאת רוצה כל כך את החינוך, למה לדעתך? לא שודרגת. אז ראשית אני אענה, א', מדובר פה במינויים זמניים בלבד, בשני תפקידים שבהם כבר הם היו בבית היהודי, זה לא יעיד על מה שיהיה לאחר הקמת הממשלה הבאה, כולי תקווה ואמונה שאכן ראש הממשלה יעמוד בהבטחה שהוא נתן לציבור, ותיק החינוך יישאר בשורות המפלגה. ואת עדיין תייצילי להיות? אני אסביר לך מדוע, אתה רואה היום את הזילות הזו, שמה שקורה שברגע ששר חינוך בא ממפלגה סקטוריאלית, על כל הבעייתיות המורכבות סביב הנושא הזה, צריך שמי שינהל את מערכת החינוך בישראל, זה יהיה ממפלגה גדולה, ממפלגה שלטת, שבה התפיסה תהיה תפיסה של כלל הציבור, ולא ממוקדת רק בסקטור כזה או אחר. כשאנחנו מסתכלים על הקמפיין שלכם בליכוד, אנחנו רואים שוב קמפיין של השמצות נגד היריבים שלכם. פעם זה היה בני גנץ, משוגע, מטורלל, טלפונים וכו', ועכשיו זה אהוד ברק. זה הקמפיין שאנחנו נראה פה? התקפות אישיות ישר מתחת לחגורה? אני חושבת שהקמפיין עוד לא התחיל, כאילו כולם מחכים לראות מה יהיה בראשון באוגוסט, ומי תהיינה הרשימות, אני שואל, איזה חיבורים יהיו ועל מי ידעו. יש את ציבור שבאמת יש לה יושרה. נוח לך עם ההתקפות מתחת לחגורה, ולא סתם אני אומר מתחת לחגורה. הפשפוש הזה תמיד מתחת לחצאיות ומתחת התחתונים. אתה מדבר על ברק, כשאתה מדבר על ברק ואתה מדבר מתחת לתחתונים והציציות, אז אתה מדבר כאן בדיוק על מה? אתה מדבר על זה שמדובר כאן על שותף שלו, שהוא נמצא בביתו, שהוא מואשם בפדופיליה, הוא צריך לתת הסברים לציבור, הציבור הרחב שאמור היום לבוא. אבל את חושבת שהוא ברק חושבת להצביע? אני לא חושבת שום דבר, אגיד אותה, אני לא מתעסקת בזה. ולא נכנסת לכל הניואנסים. הוא זה שצריך לבוא לציבור הרחב ולתת את העמדה שלו. אבל הוא צריך להוכיח מבחינתכם שאין לו אחות. לא סביר. אתם מחשידים אותו בפדופיליה. אנחנו לא מחשידים אף אחד בשום דבר. אנחנו גם לא מרשיעים. זה מה שאמרת, הוא צריך להסביר. שנייה, אנחנו לא מרשיעים אף אחד ובטח לא שופטים. אבל מה שבטוח, הוא צריך לתת הסברים לתמונות שפורסמו. על בסיס זה שהוא היה באירוע ספציפי. תבוא לציבור, תגיד, מה היה, לא היה, כן קרה, לא קרה. תדבר, תבוא ותאמר מה קורה. הוא אמר, זה כיסוש בלבוש. אבל שנייה רגע, אותו דבר לגבי גנץ. כל הסיפור של ההתנהלות שהמשטרה העבירה לו 50 מיליון שקלים, שמתוכם 4 מיליון, 4 מיליון. היה סיפור מחוזה של 50 מיליון, והיה טסט או פיילוט של 4 מיליון. איפה אתם בסיפור הזה, עטילה? איפה אתם בדרישה, לא בדרישה לדעת מה היה שם? איזה מין דבר זה, חברה שפושטת רגל, שלא נותנת שום מענה, אלא שום קדימות בהקשר הזה. התקשורת יכולה לשאול, אם יש, למה לא הגשת תלונה? לא, עזוב אותך. לך תגיש את תלונה נגד ההתקשרות הזו, זה לא התפקיד שלנו. אבל אני שואלת אותך, אתה כעיתונאי, עשרה גם ליאל, הדבר הכי נטחן. בכיר, ענייני, רציני, זה לא נטחן, אני לא קיבלתי תשובות. מה זאת אומרת, התקשורת פרסמה את זה? מי שפרסם את הסיפור הזה זאת התקשורת. אין בעיה, אבל מה התשובות? זה היה לא נחשף אחרת. אין בעיה, אבל מה התשובות? מה, איך זה יכול להיות? אתה לא חושב שזה דבר שהוא מושחת בעליל? אני לא יודע. אתה יודע מה, לכאורה, זה לא מצליח אפילו. אני לא יודע, התפקיד שלי לשאול שאלות. זה לא מצליח מאיתנו לדעת מה היה שם. התפקיד שלי לשאול שאלות והתפקיד של המשטרה. מה גנץ עונה על זה? התפקיד של המשטרה. לא יודע, אני זוכר את התשובות שלו, עכשיו אנחנו מדברים על גנץ. עכשיו מדברים על גנץ ותשובות. אין בכלל, אני רק רוצה להזכיר לך שיש לך ראש ממשלה, מנהיג, עם שלושה כתבי אישום, שלא רוצה לעמוד לדין בכלל ולא רוצה להגיע לשימוע. אז אם כבר הזכרת את זה, בוא אני אזכיר לך את מרים פיירברג, 10 ימים בנווה תרצה, כן? נכון. שהייתה עלולה לא להיבחר להיות ראש עיריית נתניה, ויצאה ללא כלום. ללא כלום, ועל כן, בוא, גם בהקשר הזה, ויש, ויש עשרה מתנת. אחרים שישבו בנווה תרצה, לא בנווה תרצה, במקום אחר. אבל כאן זה לא נבדק אפילו. וישבו בכלא. אבל הסוגיות האלה של ברק ושל גנץ, לא רק שהן לא נבדקות, עושה רושם של מקבלות קו הגנה, אז לא הבנתי, לא המשטרה לא בודקת, אני חושבת שזכות לא הציבור לא חוקרים, לדעת. באמת? אני לא באה עם כל סיסמאות כאלה ואחרות. אז מה את אומרת? אני אומרת שמן הראוי לבוא ולדרוש את ההסברים, ואני באמת מעוניינת. אבל מי צריך לדרוש הסברים? אנחנו שואלים את השאלות. לא רק כשרה בישראל. אנחנו שואלים את השאלות. אני מעוניינת כאזרחית בישראל, כן. לקבל תשובות מה קורה בשני המקרים מן הסוג הזה, גם מגנץ וגם מברק. אבל בלי קשר עכשיו לסוגיות הספציפיות הללו, שניהם, גנץ, לפיד,
וגם ברק, המכלול הזה של השמאל החלש, זאת האלטרנטיבה. שאלת השאלות היום במערכת הזו, היא מי יהיה ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל. ועכשיו, אפרופו זה... או ראש הממשלה נתניהו, או לפיד גנץ ברק. אפרופו זה, לא תאמיני... חזק מול חלש, ימין מול שמאל. אבל בדמוקרטיה יש אלטרנטיבות, וצריכות להיות אלטרנטיבה, לא משנה אם זה ימין או שמאל, או שמאל או ימין, או שמנים וליברלים, כל אחד יבחר לעצמו מה שבא לו. אבל ישב פה בוגי יעלון השבוע, ואומר, בטח ראית את זה, אומר במו פיו, הליכוד ונתניהו יושבים לנו על הזנב, מעקבים, האזנות, ציטוטים, מחפשים לנו מתחת התחתונים, משמיצים את כל היריבים של נתניהו, כדי לעשות דה-לגיטימציה. בוא נתייחס לרישה, בסדר? נשמע לך סביר שבוגי יעלון יטען שנתניהו מאזין לו. זה רק מראה לך כמה זה פתטי. אלה רוצים להוביל את המדינה, אחד טוען שמאזינים לו, השני לא שומר על כרטיס האשראי שלו, השלישי לא שומר על הנייד שלו. זאת האחריות שאנחנו רוצים לשים באמת ברשות המדינה שלנו, מגיע לנו יותר כאזרחי מדינת ישראל, מגיע לנו מנהיגות מוכחת של ראש הממשלה נתניהו, ועל כן בעיניי, אם כבר מדברים על כל המכלול, אין בכלל מה להשוות. אורייט, השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך גברתי שהגעתנו. יש לי שאלה אחת נוספת שאני חייב לשאול אותך, אפרופו דיבו פה על תוכניות מדיניות וככה, הנושא של הפליטים. נכון, יש פליטים יהודים, יש פליטים זה, וקושנר דיבר על כך שצריך לקבע, את עובדת על זה, נכון? שבסופו של דבר יהיה... כן, אני אעשה סדר. מעל 800 אלף פליטים יהודים, ההורים שלי הם חלק מזה, ועוד הרבה שבאו ממדינות ערב ואיראן, שהגיעו לארץ ישראל, כתוצאה מזה שהם היו צריכים לעזוב את המדינות שבהן הם גרו, הגיעו לארץ הקודש, והנה הקליטה שלהם בארץ ישראל, מובילה לכך שהדור השני שרה במדינת ישראל. לעומת פליטים אחרים שאתה רואה בזירות האחרות, שלא רק שלא נקלטים, אלא משאירים אותם במחנות פליטים, מקבעים את מעמדם שם לדורי דורות, על מנת להנציח את המצוקה שלהם. אז מה, אתם עובדים עם הממשל האמריקני בעניין הזה? אנחנו מובילים, קודם כל ראשית, יש החלטה בקונגרס האמריקאי שמחייבת התייחסות, ברגע שמדברים על פליטים פלסטינאים, להתייחסות לפליטים יוצא מדינות ערביות. כן. וגם בחוק הישראלי. אני, מה שאני דאגתי להוודא, זה שיהיה באמת עומדן רכוש אמיתי שיקבל גם הכרה בינלאומית מהארגונים. אני עבדתי אז מול המועצה לביטחון לאומי, ואני שמחה לבשר שיש לנו כבר את העומדן המקצועי לכך, שיוכל לשמש לנו את הבסיס לכל אותם... וזה מול האמריקנים, את עובדת על זה. מול הארצות הברית. מעניין. זה עוד יעסיק אותנו בהמשך עכשיו, אנחנו בבחירות וזה, אבל בטח זה יעסיק הרבה מאוד אנשים, מאות אלפי ישראלים. תודה רבה לך, השרה גילה גמליאל, שהגעתנו לאולפן.